שוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו בעזרת השם יתברך נקרא שבת פרשת עקב, הפרשה השנייה משבעה דנחמתה. הפרשה הזאת, ספרתי, יש כמה וכמה פעמים שהתורה מזהירה אותנו מאיסור עבודה זרה, דווקא בהקשר של ההצלחה הגדולה. למשל, כתוב בתחת הפרשה, ואהבך וברכך וירבך, וברך פרי בטנך ופרי אדמתך, דגנך ותירושך ויצריך, שגר אלפיך והשטרות צונך, ברכה בכל, ואכלת את כל העמים, וכו'. ובסוף כתוב, לא תעבוד את אלוהים, לא תחוס עיניך עליהם, ולא תעבוד את אלוהים כי מוקשו לך. אחרי שקיבלת את כל השפע הזה, כל כך הרבה ברכות, הקדוש ברוך הוא מקיים בך את, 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 את הברית ואת החסד שלו, נשבע לאבותיך. מה פתאום שבן אדם יתאהב וילך ויעבוד עבודה זרה? זה לא הגיוני, אבל זה לא פעם אחת. גם בהמשך כתוב, אתה מלכיהם בידיך, ועבדת את שמם מתחת השמיים, פסילי אלוהים תשרפון באש, לא תחמוד כסף וזה, אבל אין לקחת לך. השם נותן לך, נותן לך לנצח אותם, נתן מלכיהם בידיך. מה פתאום שתלך, תיקח את אליליהם? גם בהמשך כתוב, כי השם הולך מביאך לארץ טובה, ארץ נחלי מים, העיינות ותרומות יוצאים מבקעה ובהר, ובהמשך, פן תאכל וסבתה, ובתים טובים תבנה וישבת, ובקרחה וצולחה עיר ביון, וכסף זהב ירבה לך. אז תגיד תודה, תשיר להשם יתברך, תרקוד להשם יתברך. ורם לבבך ומשחת את השם אלוקיך. והלכת אחרי אלוקים אחרים, ובדתם, הבאתי לכם היום. איך, מרוב טוב, איך אדם עושה דבר כזה? ובהמשך, גם כתוב, שמע ישראל, אתה עובר היום את הירדן, לבוא לרשת גויים גדולים ועצומים ממכה וכו'. ובהמשך מזכירים להם את חטא העגל. אז הגמרא אומרת שלפעמים דווקא מרוב טוב, אנשים הולכים לעשות עבודה זרה. כמו שהפסוק אומר, המפורסם, כן? וישמע נשורון ויבעט, במה בועט, איזה בעיטה הוא נותן? מה כתוב? שמנת, עבית, כסית, ואיתו שלא עשהו, וינבל צור ישועתו. עבודה זרה. למה עבודה זרה דווקא? תחילת מסכת עבודה זרה כתוב, בירושלמי, כיוון שמלאך ירובעם על ישראל, התחיל מפתה אותם, ואמר להם, בואו ונעבוד עבודה זרה. איך מפתים אותם אחרי שיש להם בית מקדש, שלמה המלך, איך מפתים אותם? תקשיבו טוב מה כתוב. אמר להם, עבודה זרה ותרנית היא. מה שאתה צריך, היא מאפשרת לך. אתה רוצה לגנוב? נותנים לך. יש אלה גנבות, הוא מרשה לך לגנוב. אדם רוצה לנעוף, יש לו אלה ניעוף, מרשה לו לנעוף. ככה, נשמע לכם הזוי. כך אומרת הגמרא, עבודה זרה ותרנית היא. מה שאתה רוצה, אתה אומר לכהן עבודה זרה, תארגן לי מה שאני צריך, והגמרא אומרת, פחד ירובעם בן נבט, שכשיעלו לירושלים, כולם יראו אותו עומד, ואת רחבעם בן שלמה יושב, כי הוא מלכות בדוד. אמר, יחשבו שאני עבד, והוא מלך, והרגו אותי. ביום הרבעם בליבו, אתה תשוב בממלכה לבית דוד, אם יעלה העם הזה לעשות צבחים עם בית השם בירושלים, ושב לב העם הזה לדוניהם, לרחבעם מלך יהודה, והרגו לי. ושבו לרחבה המלך יהודה, אז מה הוא עושה? ויבעץ המלך והיה שני עגלי זהב, ויאמר להם, רב לכם היות ירושלים, הנה אלוהיך ישראל, אשר הלוך מארץ מצרים, אחד בבית אל, אחד בדן, ואז הוא אומר לו, כהן, בואו נמציא חג חדש, בתתוו חשבן. הכהן מקבל ממנו מזכורת, אז מה הוא אומר? כן, נו, ככה, שיטה נעימה, איך לשלוט בעם, כי העבודה זרה היא ותרנית. תגיד לפסל, נכון שאתה מסכים? שתיקה, קודה. והחשש הגדול שכשאדם מעשיר, הוא מתפנק.
אז מה הוא צריך לקום בנץ ולשמור שבת? יש לו עבודה זרה ותרנית, מאפשרת לו פה, מאפשרת לו שם. זה הסיבה שהתורה כל כך מזהירה מפני עבודה זרה. זה אגב הסיבה שכתוב בספר שופטים, ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני השם, ויעבדו את הבעלים ואת השטרות ואת אלוהי ארם ואת אלוהי צידון ואת אלוהי מואב ואת אלוהי בני עמון ואת אלוהי פלישתים, ויעזבו את השם ולא עבדו. למה הם עובדים שבע עבודות זרות ולא עובדים את השם? תעבדו גם אותו, את השמיני, תעשו שמונה, מה אכפת לכם? יש הבדל גדול. כל השבע האלה, כולם אותו דבר. מה שאתה רוצה מאפשרים לך. אבל את הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. הוא דורש ממך להיות מוסרי, לא לגנוב, לא לרצוח, לא לשדוד, לא לנעוף, לא פה, לא שם. זה... לכן לא עבדו. טוב, זה הסבר לפרשה, אנחנו ברוך השם בדור שהעולם כבר מבין שהעבודה זרה זה הבל וריק. אבל יש כאלה שעדיין חושבים שברוך השם, זה נס גדול, שיש, שהיום רוב העולם כבר בז לעבודה זרה. ואני בדקתי, הסתכלתי, ואתם מוזמנים לראות, בכל שבע הנחמות של שבע הנחמת, שבע ההפטרות של שבע הנחמת, כולם כתוב שהעולם כולו יתהפך לטובה. כל הנבואות, בלי יוצא מן הכלל. אני אעבור עליכם אחד אחד ותראו. מה שקראנו בנחמו נחמו שבוע שעבר, זה כתוב ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו כי פי השם דיבר. השבוע נקרא ביקב, ותאמר ציון עזבני השם, והיו מלאכים אומנייך ושרותיהם מניקותייך, אפיים ארץ השתחוו לך ועפר רגלייך אל אחיכו, וידעת כי אני השם אשר לא יבשו קובעי. שאתם תראו את כל העולם בא לפה ואומר, וואו, אתם צודקים. אז הנה, בראה, אין עד לאומים את הטיב, נגיד הוא מוצווה לאומים, אין גוי לתדע תקרא, וגוי לא ידעוך אליך ירוצו, למען השם אלוהיך ולקדוש ישראל כי פארך. בשופטים, אנוכי אנוכי ומלאכם חיים כתוב, חשף השם את זרוע קודשו, לעיני כל הגויים, וראו כל עמי, כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו. בכי תצא, רוני הקרא ליולדה, כתוב, כי ימין ושמאל תפרוצי, וזרעך גויים יירש, וערים נשמות ישיבו. כי תבוא, כל ההפטרה זה זה. רק נגע לכם פסוק אחד, כי הנה החושך יחסי ארץ, וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך יראה, והלכו גויים לאורך, ומלאכים מנוג הזרחך, כל הפרק. וניצבים, שזו האחרונה בשבע דנחמתה, גם כן. כתוב, למען ציון לא יחשה, ולמען ירושלים לא ישקוט, עד יצא כנוג הצדקה, וישועתה כלפיד יבער, וראו גויים צדקך, וכל מלאכים כבודך, וקורא לך שם חדש אשר פי השם יקבנו. כל ההפטרות של שבע הנחמת מדברות על זה, ולמה? כי אנחנו עתידים, הרי השבע הנחמת מסתיימות בראש השנה, נכון? ושם מה אנחנו מתפעלים ואומרים? תן פחדך השם לקנוע על כל מעשיך, ואימתך על כל מה שבראת, ויראו לך כל המעשים, וישתחוו לפניך כל הברואים, ויעשו כולם אגודה אחת, וגם עולת תקפוץ פיה, רשעה כל הבשן תכלה, וגם לוח כל עם כולו בכבודך, וינסה על כל הארץ בעיקרך. אז כל השבע דנחמת הזה הכנה לראש השנה וליום כיפור. לא רק שנחמה על מה שהיה. ובאמת, מה עתיד להיות עם אומות העולם? איך? מה יקרה? זה גמרה. יש גמרה בסכת ברכות, כתוב. תנו רבנן, הרואה מרקוליס, עבודה זרה, אומר ברוך שנתן ערך אפיים לעברי רצונו. ומי שרואה מקום שנקרא ממנו עבודת כוכבים, אומר ברוך שעקר עבודת כוכבים מארצנו. וכשם שיעקר מן המקום הזה, כך יעקור מכל מקומות ישראל. והשב לב עובדיהם לעובדיך. אבל זה רק בארץ ישראל, כך דעת הנקמה. ובחוץ לארץ אין צריך לומר והשב לב עובדיהם לעובדיך, מפני שרובם עובדי כוכבים, זה דעת הנקמה.
רבי שמעון בן אלעזר אומר, אף בחוץ לארץ צריך לומר כן. מפני שעתידים להתגייר, שנאמר כי אז אהפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. אז כל אומות העולם עתידים להתגייר, נכון? מה ההלכה? כמו תנא קמא או כמו רבי שמעון בן אלעזר? נפקא מינה גדולה. מה יקרה עם 7.5 מיליארד גויים? יתגיירו או רק אלה שפה? ההלכה כמו שולחן ערוך אומר, פוסק כמו רבי שמעון בן אלעזר, ואומר בשתיהם, זאת אומרת גם בארץ וגם בחוץ לארץ, כשם שעקרתם מן המקום הזה, כן תעקור אותם מכל המקומות, ואשב לב עובדיהם לעובדיך. אני רוצה לספר לכם, זה סוד ידוע פה בירושלים, שכל הכנסיות יש בירושלים ריקות, ריקות. תעבור פעם את כנסייה, תראה איזה בניין ענק, ענק, אדיר. יש להם הרבה אדמות בירושלים, אבל הכל ריק. ריק. ואתה מסתכל על דבר כזה, אתה אומר, השתבח שמו. תודה רבה ריבונו של עולם. עוד לא עקר אותם, אבל לאט לאט קונים מהם, קצת פה, קצת שם, הם אוהבים, כן? ואוהב, לא יסבע. אז ברוך השם, לאט לאט זה חוזר למקורו. אבל כל פעם שאני עובר ליד איזו כנסייה כזאת, ואני מסתכל, אני רואה ריק, אני אומר, השתבח שמו. טוב, אנחנו אבל צריכים להתפלל ולומר, ואשב לב עובדיהם לעובדיך. כן? ויש בגמרא, במסכת עבודה זרה, שאלה. מה עם הכוונה יחזרו? יחזרו ויקיימו 7 מצוות בני נוח? או יחזרו לתרי"ג מצוות? מה עתיד להיות? אז כתוב במסכת העבודה הזרה, אמר רבי אלעזר, כולם גרים גרורים, הם לעתיד לבוא. ולמדו את זה מהפסוק הזה, כי אז הפוך על הימים שפה ברורה. אמר לו אביי, ודילמה רק מעבודה זרה הם עובדים, חוזרים בהם, כמו שאנחנו רואים היום, שרוב העולם נקי מעבודה זרה, אבל לא מקיים תרי"ג מצוות. אמר לו רב יוסף, לעובדו שכם אחד כתיב. מה זה שכם אחד? כולם ישרים קו. אבל צריך לדעת שלא כולם יחזיקו מעמד. כך אומרת הגמרא בירושלמי, רב חייא בר ללוני, בשם רב הושעיה, אומר, כל המצוות עתידים בני נוח לקבל עליהם. שוב, למדו את זה מהפסוק אחד, כי אז זה יפוך על הימים שפה ברורה. אבל בסוף הם עתידים לחזור בהם. למה? קשה להם. כמו הגמרא המפורסמת, מסכת עבודה זרה, שאומרת, שלעתיד לבוא יבוא אומות העולם, יגידו, ריבונו של עולם, למה לא נתת לנו תורה? הצעתי לכם, לא רציתם. טוב, אבל למה לא שמת לנו הר כגיגית, כמו ששמת עם ישראל? אומרת הגמרא, אומר, טוב, אתן לכם מצווה קלה, סוכה שמה, ואז כל אחד בונה סוכה בראש גגו, מיד, כל אחד ואחד נוטל והולך, ועושה סוכה בראש גגו, והקדוש ברוך הוא מגדיר עליהם חמה, בתקופת תמוז, וכל אחד מבעט בסוכתו ויוצא, שנאמר, ננתקה את מסורותמו, ונשליחה ממנו אבותמו. זאת אומרת, אחרי שהם חוזרים בתשובה, אומרים, תשמע, זה קשה, אי אפשר, זה לא בשבילי, זה מסובך. הם מנתקים את מסורותמו. ואז יש תהליך לא פשוט של חלק באמת הם זוכים, חלק, איך הפסוק אומר, יש אחד הפסוקים בשבת הנחמת, אנחנו אומרים, ואבוס עמים באפי, ואשקרם בחמתי, ואוריד לארץ נצחם. וגם אנחנו אומרים את זה בלחון הרננה, כתוב, השם מלאך תגל לארץ, ישמחו עם רבים, ובהמשך כתוב, ענן וערפל סביביו, צדק ומשפט, מכון כיסו, אש לפניו תלך ותלהט סביב צריו. אז רש"י במקום אומר, זה מה שהוא מתכוון, כי שמוח כל הארץ, אומר השם לעשיו, שממה אעשה לך. זאת אומרת, לעתיד לבוא יהיו כאלה שבאמת, שכם אחד, יהיו כאלה BDS כאלה, כמו השניים האלה שרצו להיכנס לארץ, וטוב עשו שלא תימאו את הארץ, זה חרפה שהם דורכים בארץ ישראל. אלה שונאי ישראל אלה. וכל מי ששונא לישראל, שונא למי שאמר והיה העולם. אלה שונאי השם.
אנחנו צריכים לתת להם להיכנס לארץ. גם אם לך לא אכפת, תרחם על ארץ ישראל, מה, צריכים לדרוך על האדמה הקדושה הזאת? מלא היו מרחפים באוויר, אולי גם אני לא בטוח. יתמו את האוויר הקדוש הזה? כל מי ששונא את ישראל, שונא את מי שאמר והיה העולם. מי צריך אותם פה? טוב שלא באו. עליהם נאמר, כי שמוח כל הארץ שממה אעשה לך. אז באמת, זה חלק מהנבואה של אחרית הימים, שכולנו מכירים, והלכו רבים רבים, ואמרו, לכו ונעלה להר השם, לבית אלוהי יעקב, ויראנו מדרכה, ונורם נלחם מאורחותיו, כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. רק צריך להבין, שכשלעתיד לבוא, יבוא הגויים לפה, מלאכת הלימוד שלהם אמורה להיות על ידינו. כך כתוב בויקרא רבה, על הפסוק, והוא עד או ראה, או ידע, אם לא יגיד ונעשה עוונו. דורשים חכמים את הפסוק הזה על עם ישראל. והוא עד, זה עם ישראל, שנאמר בו, ואתם עדי נאום השם, ואני אל. או ראה, זה עם ישראל, שנאמר בו, אתה הוראת על הדעת, כי השם הוא אלוקים. או ידע, זה גם עם ישראל, שנאמר, וידעת היום והשבותה לבביך. אם לא יגיד ונשא עוונו, אם לא תגידו לאותי לאומות העולם, הרי אני פורע מכם. כן? כך גם יש בתנחומה. וזה באמת פסוק בישעיהו. כה אמר האל, השם, בורא השמיים ונותיהם, רוקה הארץ וצאצאיה, נותן נשמה לעם עליה, ורוח להולכים בה, אני השם בצדק קראתיך, אני השם קראתיך, בצדק, ואחזק בידך, ויצורך, ואתנך לברית עם, לאור גויים, לפקוח עיניים עברות, להוציא ממסגר אסיר, מבית כלא יושבי חושך, זה תפקידך. והרמב״ם כותב בספר המצוות, שזה כלול במצווה, איזה מצווה? איזה מצווה זה ללמד גויים תורה? מלא עם ישראל כתוב, ושננתם לבניך. אז כתוב, התלמידים הם כמו בנים. מה עם אומות העולם? איזה מצווה יש ללמד אותם? הם לא הבנים שלנו. אומר הרמב״ם, זה מצווה שנקרא אותה השבוע וקראנו אותה בשבוע שעבר, מצוות אהבת השם. נקרא לכם את לשונו. ספר המצוות, מצווה ג' והמצווה השלישית היא שציוונו לאהבו יתעלה. וכבר אמרו שמצווה זו כוללת גם שנדרוש ונקרא האנשים כולם לעבודתו יתעלה ולהאמין בו. וזה, כשתאהב אדם, תשים לבך עליו ותשבחהו ותבקש האנשים לאהוב אותו. וזה על צד המשל כן, כשתאהב האל באמת כמה שהגיע לך מהשגת אמיתתו, הנה אתה בלי ספק תדרוש ותקרא הכופרים והשכלים לידיעת האמת אשר ידעת אותה. ולשון ספרי, ואהבת את השם, אהבהו על הבריות, כי אברהם אביך שנאמר ואת הנפש אשר עשו בחרן. רוצה לומר כמו שאברהם בעבור שהיה אוהב השם, כמו שהעיד הפסוק אברהם הוא אבי, שהיה גם כן לגודל השגתו, דורש האנשים אל האמונה מחוזק אהבתו, כן אתה, אהוב אותו עד שתדרוש האנשים אליו. אומר הרמב״ם זה כלול במצוות אהבת השם. אתה אוהב את השם? אל תגיד טוב, אני אוהב את השם, בתוך הבית שלי, אני עם הילדים שלי, לא. אתה כמו שאברהם היה קורא בשם השם, בונה מזבח וקורא בשם השם, תקרא גם אתה לאנשים כולם. כמובן שקודם כל אנחנו קוראים לעם ישראל. קודם כל, בכל מקום שאתה יכול, אתה קורא בשם השם. אבל קריאה בשם השם הזאת, היא לא רק לעם ישראל, אלא גם, כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, אני אצורך ואתנך לברית עם לאור גויים. לפקוח עיניים עברות, להוציא ממסגר אסיר, מבית כלא יושבי חושך. זאת אומרת, זה חלק מהעבודה שלנו. כן? וכך כותב הרמב״ם בהלכות עבודה זרה, אני זוכר את הרב עליו השלום, קורא את הרמב״ם הזה,
במערת המכפלה, נדמה לי בשנה האחרונה שהוא היה שם, היה מביא לשמוע, רק לשמוע את הרמב״ם, שכולם מכירים אותו, זה רמב״ם ידוע, מתחילת הלכות במסכת עבודה זרה, הלכות עבודה זרה, אבל כשאתה שומע את זה שם, אתה מזדעזע. ליד אברהם אבינו, הרב קורא, הוא בין 40 שנה, בין 40 שנה הכיר אברהם את בורו, כיוון שהכיר וידע, התחיל להשיב תשובות על בני אור כשדים, ולערוך דין עמהם, ולומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה, ושיבר הצלמים, והתחיל להודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא לאלוה העולם, ולא ראוי להשתחוות ולהקריב ולנסח, כדי שיכירו כל הברואים הבאים, וראוי לאבד ולשבר כל הצורות, כדי שלא יטעו בהם כל עם, כמו אלה שהם מדמים שאין שם אלוה אלא אלו. כיוון שגבר עליהם ברעיותיו, ביקש המלך להורגו, ונעשה לו נס, ויצא לחרן, והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם, ולהודיעם שיש שם אלוה אחד לכל העולם, ולא ראוי לעבוד. והיה מהלך וקורא ומקבץ העם מעיר לעיר, ממלכה לממלכה, עד שהגיע לארץ כנען, והוא שהוא קורא שנאמר ויקרא שם בשם השם אל עולם. וכיוון שהיו העם מתקבצים עליו ושואלים לו על דבריו, היה מודיע לכל אחד ואחד כפי דעתו, עד שיחזירו על דרך האמת, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות. והם אנשי בית אברהם, ושתל בליבם העיקר הגדול הזה, וחיבר בו ספרים. תמיד אני זוכר שפעם הרב סיפר שהיה פעם בזה כנס של ארכיאולוגים. אז הוא אמר להם, את הספרים של אברהם מצאתם? אמרו לו, איזה ספרים של אברהם? לא שמעו על שאברהם כתב, הרמב״ם כותב, וחיבר בו ספרים. עד שלא מצאתם ספרים של אברהם, עבודתכם חסרה. אתה מוצא פה מטבע יפה, שם מטבע נחמד, אתה מוצא פה קלף יפה. את הספרים של אברהם אנחנו מחפשים. זה העיקר. וחיבר בו ספרים, והודיע ליצחק בנו, וישב יצחק מלמד ומזיר, ויצחק הודיע ליעקב, ומנה ללמד, וישב מלמד, ומחזיק כל הלווים, ככה זה הדרך של אבותינו, ועל זה אנחנו אומרים, כל תפילה מתחילים אותה, בהודו להשם, קראו בשמו, הודיעו, בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותם, למה? כי על זה השם קראת ברית עם אברהם, זכרו לעולם בריתו, דבר ציווה ללב דור, עכשיו קראת את אברהם, ושבועתו ליצחק, ויעמדה ליעקב לחוק ישראל, למור לך את ארץ כנען, כי בארץ כנען, כשנכנסו ישראל לארץ כנען, הם כתבו את התורה ב-70 לשון, ומיד נסתכל, ולא הניח לי איש לעושקם, ויחכו להם מלאכים, אל תיגעו במשיכה, יונבה אל תראו, לכן, שירו להשם כל הארץ, וזה לא תשאר, תגיד, טוב, יהיה, יבוא, המשיח יעשה, לא? בשרו מיום אל יום ישועתו, ספרו בוגעים את כבודו, באוכל הימים לפלאותיו, כי גדול השם, הוא מולל מאוד, ונורו על כל אלוהים, כי כל אלוהים מעולילים. אנחנו כל בוקר מתחילים את התפילה עם זה. זאת אומרת, זה ציווי, זה לא רק אתה אומר, יהיה נבואה טוב, כשאברהם לא חי בימות המשיח, והוא עשה את זה. ופעם היה מעשה, אני מספר אותו הרבה פעמים, כי זה סיפור שפלא, אבל סיפור מעשה שהיה. פעמיים זה היה. פעם אחת היה, הגיע אליי איזה כומר נוצרי, וסיפר לי שהוא פרופסור באיזו אוניברסיטה בארצות הברית, והוא כבר מבוגר, בן 70 ומשהו, ויש, והוא אחראי על ארגון שיש בו 30,000 כנסיות. האמת כשהוא אמר לי את זה, אני כמעט נפלתי מהכיסא. אמרתי, מה לי ולך? כאילו, מה אני... הרגשתי ממש חוסר נעימות. אבל לא היה נעים לזרוק אותו מהמשרד, הבן אדם מגיע מארצות הברית. אמרתי לו, נו ו... ואני צריך לדבר לפני כולם. לפני כולם אני צריך לדבר. וזה כנראה השיחה האחרונה שלי, ואני רוצה לומר דברים שהם אמת ולא שקר. ואני צריך בשביל זה את האישור שלך. תדבר, מה, אני סגרת לך את הפה. כאילו, מה אתה רוצה? אז הוא אמר, תשמע, אני יודע שאני צריך לעבור יום אחד לפני בית דין של מעלה. הוא אמר, לפני בורא עולם. והוא ישאל אותי, אתה קיבלת כזה תפקיד חשוב, כזאת סמכות, האם לימדת את האמת או לימדת את השקר? ואני חושב שאני צריך להגיד לך, אני לימדתי את השקר. כי אנחנו למדנו כל החיים שלנו, שאלוקים הפר איתכם את הברית,
וקראת איתנו ברית חדשה. אבל המציאות אומרת שאלוקים לא מפר את הברית. את כל מה שהוא אמר הוא קיים. ומה שלא קיים, אנחנו בדרך. הבטיח לכם קיבוץ גלויות, קיים. הבטיח בניין ירושלים, קיים. הבטיח שארץ תהיה שמעה, קיים. שארץ תפרח, קיים. הבטיח תנצחו את אויביכם, קיים. קיים את כל מה שהוא הבטיח הוא קיים. אף אחד לא האמין וקיים. ואנחנו רדפנו אתכם 2000 שנה. גזלנו, שדדנו, אנסנו, בזזנו, מה לא עשינו? ואנחנו צריכים להתבייש על מה שעשינו. שלא ישר כוח, נו, מה אתה רוצה ממני? ואז הוא אומר לי, תקשיב, אני רוצה עכשיו ללכת לפני כל ה-30,000 כנסיות, 30,000 כמרים, שכל אחד יש לו את הכנסייה שלו, ולומר להם, דעו לכם, כל מה שלימדו אתכם בכנסייה עד היום, שקר. שקר. תסתכלו על המציאות, תראו זה שקר. אלוקים, מה שהבטיח, לא משקר. אתם רוצים אמת? לכו לעם ישראל. אני ככה, אני מתחיל לעשות חשבון, 30,000 כנסיות, כמה יש להם אנשים? אני מתחיל לעשות ככה עם יר ועת. מי ייקח אותם? מי יטפל בהם? הוא אומר לי, אני רואה שאתה קצת מהרהר. יש לך, אין לך הרבה ברורות, הוא אומר לי. יש פסוק בספר זכריה שאומר, אני אקרא לכם את הפסוק, כה אמר השם צבאות, עוד אשר יבואו עמים רבים, עמים ויושבי ערים רבות, והלכו יושבי אחת על אחת למור, נלכה הלוך לחלות את פני השם, לבקש את אדוני צבאות, אלכה גם אני. כל אחד משך את השני. ובואו עמים רבים וגויים עצומים, לבקש את אדוני צבאות בירושלים, ולחלות את פני אדוני. כה אמר אדוני צבאות, בימים ההמה, אשר יחזיקו 10 אנשים מכל לפנות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי למור, נלכה עמכם, כי שמענו עליים עמכם. הוא אומר, מה, זכריה אמר את זה מדעתו, אתה חושב? זכריה אמר את זה משם הקדוש ברוך הוא. יש לך ברירה, אתה אומר? אין לך ברירה. אני הולך לומר לכולם, דעו לכם, אתם רוצים לשמוע את האמת, אל תלכו לאפיפיור, חבל לכם, זה הכל שקרים. אל תלכו, אני אומר, גם אל תלכו אליי, תלכו ליהודים, הם יודעים, הם החזיקו באמת 2000 שנה, לכו אליהם. אמרו אותו, תגיד. תגיד, אמרתי לו. אמרו לי, לא, אני אגיד זה בטוח. אפילו אם אתם מוכנים. אתם מוכנים? אתם יודעים שאנחנו נבוא אליכם? תדעו לכם, אם לא נבוא בדור הזה, נבוא בדור הבא. הנבואה הזאת תתקיים. זה לא רק שיבוא לבית המקדש בירושלים, יתרמו מה והלכו, יביאו קורבן והלכו. לא. הם, כשמגיעים כבר, יבוא לפה איזה מיליארד צינים, כן? או איזה מיליארד הודים. אני לא בטוח שישבו את הנגב. הנגב מיועד ליהודים. יבואו כל הגויים האלה. מי ילמד אותם? הם לא יבואו רק לבית המקדש וילכו. ויורון למדרכה וילכה בערכותיו, אתה תהיה הנציג שתלמד אותו. אבל אתם מוכנים? אמרתי לו, כן, בטח, מה השאלה? לא, אני אומר את הדברים כדי להבין שזה חיוב שלנו. האמת היא שפעם גם היה לי איזה קבוצה עם שכם ערבים, קבוצה גדולה של שכם ערבים, שבאו לשאול, השיחה ארוכה, לא נאריך בשיחה. בסוף השיחה, אני אומר להם, תקשיבו, כל מה שאתם רואים פה בארץ ישראל, זה מעשה השם. כל הקיבוץ גלויות, בניין ירושלים, מה שאנחנו נצחים אתכם, זה פסוקים מפורשים. כל השפע הכלכלי זה פסוקים מפורשים, כל הלימוד תורה בארץ ישראל, זה נס גמור, זה פסוקים מפורשים. אתם תלכו נגד השם? השתגעתם? תלכו נגדו ותצליחו? לא ישאר מכם כלום. אז אמרו לי, הרב, אנחנו רוצים איתך שיעור פעם בשבוע. שאלתי אותם במה, אמרו לי, בקבלה אם אפשר. אמרתי להם אחרי החגים.
אותם דחיתי בקש, אבל באמת, זה פסוקים מפורשים, את זכריה אפשר לדחות בקש, ושאלה קשה. אז מה הדין בזה באמת? יש גמרא במסכת סוטה, שהיא בנויה על הפסוק שנאמר על עם ישראל כשנכנסו לארץ ישראל. תנו רבנן, כיצד כתבו ישראל את התורה? רבי יהודה אומר, ב-70 לשון כתבו את התורה, על גבי אבנים כתבוע, שנאמר, וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת. אחר כך, סדו אותם בסיד. אמר לו רבי שמעון לדבריך, איך למדו אומות של אותו הזמן תורה? אמר לו, בינה יתרה נתן בהם הקדוש ברוך הוא, ושיגרו נוטירין שלהם וקילפו את הסיד וישיעוע, זאת אומרת, העתיקו. ועל דבר זה נחתם גזר דינן לבאר שחת. שהיה להם ללמוד ולא למדו. רבי שמעון אומר, על גבי הסיד כתבוע. וכתבו להם למטה, למען שלא ילמדו אתכם לעשות ככל התואבות האלה. על המטה, שמי חוזרים בתשובה ומקבלים אותם. זאת אומרת, שכנסו ישראל לארץ, הם כתבו את התורה ב-70 לשון. חקוקה על סלע, חתיכת עבודה, כן? בטח כל העם ישראל התגייס לצורך המשימה המיוחדת הזאת, שנעשתה כשנכנסו לארץ, וזה גם כן באמת מחכים לארכיאולוגים שימצאו אותם. זה סלע, זה חטוב בסלע, זה עבודה עבודה. דבר שאנחנו גם יודעים פחות יותר את האזור איפה שהם עברו, עברו את הירדן ואיפה שהם הגיעו, צריך למצוא את זה. ויש לזה הרבה נפקמות הלכתיות שתכף נדבר עליהן בהמשך, על כל מה שכתוב כאן בגמרא. כי לכאורה מפה משמע שהם כתבו את כל התורה כולה. כל התורה כולה בער היטב, וזה קצת קשה. למה? כי הגמרא אומרת שאסור ללמד את התורה, את גורם את כל התורה כולה. כך גמרא בסנהדרין אומרת, אמר רבי יוחנן, גוי עובד כוכבים, שעוסק בתורה, חייב מיתה. שנאמר, תורה ציווה לנו משה מורשה, לנו מורשה, ולא להם. והוא גזלן. או כמו לוקח נערה מורסה, שזה גילוי עריות. אסור לו. מקשה הגמרא מית, והרבי מאיר אומר, מניין שאפילו גוי ועוסק בתורה, שהוא כלכם גדול, שנאמר אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, כהנים לווים וישראלים לא נאמר, אלא האדם, אלא מטה שאפילו גוי ועוסק בתורה, הרי הוא ככהן גדול. אז תחליט, ככהן גדול או חייב מיתה. הגמרא מקשה, פעם ככה, פעם ככה. הגמרא עונה תשובה פשוטה, התם, בשבע מצוות נדהו. זאת אומרת, בשבע מצוות בני נוח שהם עוסקים, הרי הוא ככהן גדול. בשאר המצוות, חייב מיתה, כן? וכך פוסק הרמב״ם בהלכות מלכים. ששבע מצוות, אתה למד אותם. שבע מצוות יש בזה הרבה, כן? אמונה, דינים וכו'. אז אם ככה יש שואלים, אז למה כתבו את כל התורה ב-70 לשון? תכתוב רק את השבע מצוות הנוח. למה אתה כותב את כל התורה כולה? ולכן, כותבים חלק מהפוסקים, מביא את זה מגן אברהם, בסימן שיל למדלת, שיש הבדל בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה. אומר מגן אברהם, שבספר באר שבע כתב, דמותר ללמד איתם נביאים וכתובים שיראו בנחמות ישראל. כך גם אומר המערץ חיות, כן? שעיקר מה שאסור ללמד אותם תורה זה תורה שבעל פה, שלא יאמרו ישראל אנחנו. כן? וכך כתוב שתי גיבורים בשם הריאז, שמותר ללמדם נביאים וכתובים שרואים בהם נחמות ישראל. אבל אומר המגן אברהם, ובשלה החמיר מאוד בדבר. אז לפי השלה,
למה כתבו את התורה ב-70 לשון על אבנים? למה כתבו? בשביל מה? אולי אחרי שהתגיירו, שהם עדיין לא בקיאים בעברית, שאז מותר ללמוד כל תורה ומצוות. בכל מקרה, יש, כמו שאתם רואים, מחלוקת בנושא הזה, האם מותר ללמוד אותם או לא, ויש תשובה רמב"ם מאוד מעניינת. הרמב"ם כותב את תשובה, אם מאמר רבי יוחנן, גוי שעוסק בתורה חייב מיתה, הוא הלכה, ואם חייב כל בר ישראל להימנע לבלתי ללמד דבר, חוץ משבע מצוות המסתעף מהם או לא? תשובה, אומר הרמב"ם, היא הלכה בלי ספק. ואם תהיה עד ישראל תקיפה עליהם, יימנע מתלמוד תורה עד שיתגייר. אבל אינו נהרג אם עסק בתורה. דעה חייב מיתה כאמר ולא נהרג. כמו שאמרו על שבע מצוות בנוח נהרג. וכאן הוא מחלק חילוק מאוד מעניין בין נוצרים למוסלמים. הוא מותר ללמד המצוות לנוצרים ופירושם לפי הדין. אבל אינו מותר בזה לישמעאלים, כי כבר ידעתם שהם, זאת אומרת הישמעאלים, יאמינו שתורה זו אינה מן השמיים. הם אומרים שעקדת יצחק זה לא עקדת יצחק, זה בטעות, זה יפו, היה כתוב ישמעאל. אשר פיהם דיבר שעה וימינם וכו'. כי כבר האמינו שאמינו שתורה זו לא משמעה, ואם ילמדו דבר מדבריה, אז ימצאו מתנגד לקבלתם, מפני שבאו להם ירבובי דברים במעשים ודברים זרים בעניינים, ולא יעזר להם ראיה. אם אתה תלמד אותם, לא יהיה טוב, אז הקוראן שלי זה טעות. כי דבריהם מוטעים. כי הם יפרשו בהקדומותם המופסדות. בקיצור, אם אתה מלמד אותם, אתה רק עושה מחלוקת, אתה רק עושה ויכוח, אין בזה שום תועלת. ויהיו לצרים עלינו, בשביל זה ישנאו כל הגר בתוכם. ויהיה זה למכשול לישראל האסורים ביניהם בעוונותם. אבל הנוצרים, הערלים, הנוצרים, הם מודיעים בנוסח התורה כי היא בשלמותה, כמו שבידינו, רק מה יגלו פנים בפירושים מופסדים, וירמזו בה הרמזים הידועים להם. ואם יעמידם איש על הפירוש הנכון, אולי יחזרו. ואם גם לא יחזרו, אין בזה מכשול ישראל. כי לא ימצאו בתורתם, הפך תורתנו, משה. אז אם כן הרמב"ם כותב בתשובה שיש הבדל בין נוצרים לבין מוסלמים, שמוסלמים, גם אתה מלמד אותם, שום דבר לא נכנס. כן? הם עשו מזה מהומה. לעומת זאת נוצרים, אתה מלמד אותם, הם קולטים. וזה דבר, אחד הדברים המופלאים, כל מי שעוסק בגיור בעם ישראל, יודע שבערך על כל 1,000 גרים שבאים מהנוצרים, יש גר אחד שבא מוסלמים. זה כנראה נשמות מיוחדות. כן? ממש כמו שהרמב"ם כותב, כי זה, הם לא יכולים לשמוע. הם לא יכולים לשמוע, ההקדמות שיש להם, הם, יש בודדים, אני מכיר כמה מהם, פלא, כן? אבל מהערבים, מהמוסלמים, זה בדרך כלל קשה מאוד, קשה מאוד, כמו שהוא כותב. טוב, למדנו את זה. תגיד, טוב, אז מה זה נפקמינה? בכל מקרה זה אסור. אז מה הרווחנו? אז כותב, יש, המהרש"א אומר, שאם אתה מלמד מישהו תורה בשביל להתגייר, אז זה מותר, כן? כמו שאנחנו מכירים, בגמרא במסכת שבת, על אותו גוי שבא להילל להתגייר, ולימד אותו וכו'. אז גם לימדו את הדברים שהם לא דברים, ועוד, הוא כותב, תורי אבן, שהרי בהרבה מקומות מצינו, שהושיבו חכמים ונוכרים על שאלתם בדברי תורה. ככה הוא מביא דוגמה, שאל נוכרי אחד את רבן גמליאל, כתיב, לא ידבק בידיך מאומה מן החרם. אז מפני מה אתה רוחץ במרחץ שיש בו עבודה זרה? הרי בימיהם, הגויים, הרומאים, אולי גם היוונים היו מוציבים פסל בכל מקום שיש מרחץ.
השאלה, האם מותר להתרחץ במקום הזה? הוא אמר לו, איך אתה מתרחץ? הרי אתה נהנה מהעבודה הזרה. וישיבו, אני לא באתי בגבולה, היא באה בגבולי. אין אומרים, נעשה מרחץ לנוי. המרחץ הוא בשביל הפסל או הפסל של המרחץ? עושים מרחץ. ועל הדרך עושים כל מיני קישוטים. כן? זאת אומרת, זה לא מקום של עבודה, זה לא בית עבודה זרה, שאני מגיע לתוכו ואני שותה מים מהברז. זה מרחץ שהביאו לשם קצת בובות. אז שואל התורה אבן, איך היא מותר לענות לו? הוא אומר, וזה הרי לא, תגיד, זה לא חלק משב מצד בנוח. כי זה לא עצם האיסור, עצם ההשתחה בה, אלא איסור הנאה שמסביב. ולכן הוא אומר, כל מה שכתוב, שאסור ללמד אותם, זה אסמכתא בעלמא, ודבר שהוא דרך ארעי, ויש בו משום דרכי שלום, לא גזרו בו רבנן. זה הטור אבן. והמאירי כותב, שמה שכתוב גוי ששבת חייו מיתה, זה דווקא לגבי שבת, שלא יטעה אותנו שהוא ישראל. אבל שאר מצוות, אין מונעים ממנו, שהרי אמרו לקבל קורבנותיו וצדקותיו. סיפר לי פעם מישהו, אומר לי סיפר לי שהוא ליווה את הרב כשהרב היה בחוץ לארץ, בצרפת. אז הוא אמר לו, מפני מה המוסלמים עושים את היום, השבת שלהם ביום שישי, והנוצרים עושים אותו ביום ראשון. אז הוא אמר לו, כי כתוב גוי של שבת חייב מיתה. והמאיר כותב, שזה עיקר האיסור הוא בשבת. אנחנו אומרים, לא נתתו לעובדי אלילים. גם מנוחתו לא יש כלו הרלים. לא נתתו השם לכן לעובדי. ולמה הם בשישי ואלה בשביעי הראשון? מכיוון שהמוסלמים נמצאים בעיקרם במזרחה של ארץ ישראל. אז הם מקבלים את השבת לפנינו. והנוצרים בעיקרם במערבה של ארץ ישראל. אז הם מקבלים את השבת אחרינו, לכן אלה בשישי ואלה בראשון, כדי שיהיה להם איזשהו חיבור לסוג של השבת של ישראל. אבל מכל מקום כותב המאירי, וכן מכל מקום, כל שהוא עוסק בעיקרי שבע מצוות ופרטיהם, ובמה שיוצא מהם אף פי שהוא רוב גופי תורה נכללים בהם, מכבדים אותו. אפילו ככהן גדול, זאת אומרת, הוא מרחיב, אומר, לא רק הכוונה שבע את המצוות האלה בדיוק, אלא אפילו מה שמורחב, כי בשבע המצוות יש אמונה. תחת המילה אמונה, אתה יכול לשים הרבה ספרים. בשבע המצוות יש גם כן דינים. בדינים אתה יכול לשים את כל חושן משפט. מה תשים בדינים? כל בבא מציע, בבא בתרא, בבא קמא, מה תשים בדינים? סנהדרין, כן? אבל זה, הוא מרחיב, אומר, כל מה שנכלל בהם, ומכבדים אותו אפילו כהן גדול, שאין כאן חשש לטעות אחריו, שהרי אף בשלו הוא עוסק. וכל שכן עם חקירתו, על דעת לבוא עד תחילת השלמות תורתנו, עד שימצאן השלמה יחזור ויתגייר. וכל שכן, אם עוסק ומקיים עיקרי מצוותיה לשמה, אף שאר חלקים שבה לא משלה למצוות לנוח, והכל לשיטתו, שמה שנאמר גוי ששבת חייב מיתה, הכוונה דווקא שבת ולא דברים אחרים, זה דעתו, לא בטוח שכולם מסכימים עם דעתו הזאת, אבל צריך לדעת שיש דעה כזאת, כן? למעשה. למעשה אנחנו היום לא עסוקים בללמד את אומות העולם תורה. למה? אנחנו אומרים, זה היום, אנחנו עסוקים בללמד את האחים שלנו תורה. בעזר השם יתברך יבוא היום, אבל צריך לדעת שזה חלק מכל שבע נבואות הנחמתה. כל השבע הנבואות של נחמתה, כולם עסוקים בהשם מלך, השם מלך, השם ימלוך עולם ועד. והיה השם המלך לכל הארץ, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. וכל קריאת שמה, אומר רש"י, מה זה השם אלוקנו, השם אחד, קראנו בשבת האחרונה. השם שהוא אלינו אתה, ולא אלוהי עבדו כוכבים, הוא עתיד להיות אחד. השם אחד שנאמר, כי אז אהפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם השם, ונאמר ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז הלב של תפילת שחרית, תפילת
ערבית, לב של קריאת שמע, הפסוק הכי חשוב בקריאת שמע, אותו פסוק שאם אדם לא כיוון בו לא יצא ידי חובה, אין הכוונה כיוון רק במובן של כיוון, ידע מה הכיוון, מה המילים, מה פירוש המילים, אלא כיוון הכוונה, כיוון באמת, רצה, אנחנו באמת רוצים, שהשם אלה שהיום הוא אלוקנו, הוא יהיה השם אחד. זאת הכוונה שאם אדם לא כיוון בו לא יצא ידי חובה. אז זה דבר שהוא בסיסי. אתה לא יכול להגיד, אני אומר אותו, אבל לא מתכוון לו, לא באמת רוצה שיקרה. לא, אתה באמת רוצה, צריך לרצות שיקרה. גם אם אתה היום לא בפועל עוסק בללמד אותם, אתה צריך לדעת שזה משימה שתבוא לנו ביום מן הימים. זה לא דבר שיברח מאיתנו. וגם אנחנו בתפילה מזכירים את זה המון פעמים, כמו שאנחנו אומרים בעלינו לשבח. אנחנו אומרים את זה כל תפילה, כן, נקווה לך השם אלוקנו לראות מהרה בתפארת וזך, להעביר גלולים מן הארץ, והילים כוחות לקראתון, לתקן עולם הלכות שידי, וכל במוסר יקרו בשמך, להפנות לך כל ראשי הארץ, הכירו ובודו כל יושבי תבל, כי לך תיכה כל ברך, תשבע כל השונות. זאת אומרת, זה מצווה שאנחנו מתפללים עליה, לא יכולים להתעלם מקיומה. ובמיוחד מה שאמרתי לכם בתחילה, שיש את הנבואה של השבת הנחמת האחת לפני האחרונה, של השבת השישית, שכל הנבואה הזאת היא כולה עוסקת דווקא בזה. ולמה זה חשוב? כיוון שאנחנו בדיוק אומרים את הנבואה הזאת, לפני שבוע וחצי, לפני ראש השנה, אז תראי ונהרת ופחד ורחב לבבך, כי יהפך עלייך המון ים, חיל גויים יבואו לך. פעם שמעתי מהרב מלמד אומר, מה זה, אז תראי ונהרת, ופחד ורחב לבבך. אומר, כשהגויים יבוא לפה ללמוד תורה, אנחנו מצד אחד נשמח, בנינו יהיו מאירות, אז תראי ונהרת. מצד שני אתה אומר, נפחד, מה הם באמת רוצים? הם באמת רוצים לחזור בתשובה, אולי הם רוצים להביא את האיש שלהם, אולי פה הכל תחבולות, אולי פה הכל רמאויות. מה טבעם באמת? האמת, אני כמה פעמים מגיעו אולי האנשים האלה, כל פעם שבאו אולי, אני לא ידעתי איך לאכול אותם. אחר כך ראיתי את הפסוק הזה, אמרתי, ישעיהו כבר הבין. אתה רואה אותם, אתה לא מבין. יש היום בעולם מהם, מה שנקרא נוצרים אוהבי ישראל, יש מהם למעלה מ-250 מיליון, שהם מאמינים כולם, שהקדוש ברוך הוא עתיד להביא לעולם גאולה דרך עם ישראל. שאלתי אותם פעם, זהו, זרקתם את אותו האיש? אמרו לי, מה שאלוקים יעשה זה מה שהוא רוצה שיעשה. אבל צריך לדעת שהם באיזשהו תהליך שהם מתחילים להבין, שלא כמו מה שהבינו פעם, שהישועה לעולם תבוא כשישמיד את היהודים, הם מבינים היום שהישועה לעולם תבוא כשעם ישראל יצליח. וכבר היה פעם מעשה, הרב סיפר פעם, היה פעם מעשה שהרב סיפר, שהיה באיזה ביקור באיזה מדינה בחוץ לארץ. סיפור ארוך, אני מניח שכולם, מי שמכיר אביהם של ישראל, מכיר אותו, שהביא ספר פרקי אבות לאיזה מושל גוי, והוא שם על הספר את הסיגרים שלו, והרב הוריד אותם. והוא נעליו שכאילו, מול כל הקהל, נאמניו, ככה הרב עושה לו, החזיר את הסיגרים על פרקי אבות. אז הרב אמר לשגריר, תגיד למושל, הספר הזה הוא ספר קודש, לא מניחים עליו סיגרים. המושל אומר לו, כבוד הרב, בבקשה, השגריר אומר, כבוד הרב, בבקשה, תרחם עליי, יש לי אישה, יש לי ילדים. אני לא יכול דבר כזה, זה פיקוח נפש. הרב אמר לו, מה זה פיקוח? זה הלכה, מה זה את הפיקוח הזה? המושל שואל את השגריר, מה הרב רוצה? הוא אומר, לא חשוב, לא חשוב. אבל היה מתרגם, אומר לו למושל, הרב אמר שצריך להוריד את הסיגרים, הרב אומר לו, תגיד לה, מתרגם, תגיד לו שצריך להוריד את הסיגרים, לוקח את הסיגרים, מוריד אותם פעם נוספת. וזה היה ככה מול כולם. הרב אמר, השגריר נהיה חיוור כמו סיד. פחד, מי יודע מה יקרה. ויצאנו משם, התעכבנו, המושל עיכב אותנו קצת, יצאנו משם, עמדו שם שתי טורים של חיילים, עם נשק מקוטף, עם שטיח אדום, אומר לי המושל, זה הכל לכבודך, כבוד הרב.
זה מה שאנחנו עושים כבוד לנשיאים, זה לכבודך. ואומר, הוא ליווה אותי, אמר לי, איפה האוטו שלך? הראיתי לו. אז הוא בא, פתח את הדלת, אמר, תיכנס. המושל מכבד ככה, כאילו הוא משרת. אומר ככה, הוא אומר, כל הביקור ככה הוא התנהל, ביום האחרון, הוא אומר, אני רוצה לדבר עם הרב בנפרד. אומר, הרב נכנס לו לחדר, הוא נעל את הדלת. כשיצאנו, שאלו אותי, מה היה? אמרתי להם, זה בני ובנו, לא יכול לספר לכם. סוד בינינו. אבל פעם הרב היה אצלנו בבית, שאלנו אותו, הרב, מה היה? להם אתה יכול להגיד בני ובנו, לנו אתה לא יכול להגיד בני ובנו. אז הוא אומר, הוא ירד על הברכיים שלו, זחל על ארבע מהדלת עד אליי, נשק לי את הנעליים, וביקש ברכה לילדים שלו, לילדים, לפרנסה וזה. אמרתי לו, אם תעשה טוב למען עם ישראל, אני אברך אותך. אמר לי, אבל זה באמת פסוק מפורש, כן? שעתידים אומות העולם, אפיים ארץ ישתחוו לך. אומר הרב, הוא קיים את זה, לא נורא כל כך, להתרגל. הנבואות האלה, נבואות שאנחנו צריכים לדעת, גם חלק מהגרועים שבאומות, עתידים להתהפך לקרוא כולם בשם אחד ולעובדו שלכם אחד. אנחנו ברוך השם כבר רואים איך רוב רובו של העולם, גם הנוצרים שהם זה, הם כבר ברוך השם מתנקים מהקליפות שלהם, ויש הרבה מאוד בעולם כנסיות שאין שם בכלל צלבים. אין צלבים, אין תמונות, אין זה, הם כבר מבינים שאך שקר נחלו אבותם, אבן ואין במועיל, והכל דברים בצלים, זה לא בבת אחת, הם עוד לא התהפכו לגמרי, אבל יבוא היום, אז יהפוך על עמים כולם, שפה ברורה לקרוא כולם בשם אחד, בשם השם לעובדו שלכם אחד יהיה רצון במהרה בימינו, אמן. כמו שאמרנו, אנחנו נעשה עכשיו התרת נדרים, אז כל אחד שיקח בידו סידור, טעם התרת נדרים זאת היא כדי שאנחנו נגיע, מה זה? כן. אנחנו, כדי שאנחנו נגיע לראש השנה, נקיים מנדרים שיש עלינו, כתוב שמי שיש לו נדר ולא מקיים אותו, אין תפייתו נשמעת, הוא בנידוי, ומי שבנידוי אין תפייתו נשמעת עד 40 יום. אז כדי לנקות את עצמנו לקראת ראש השנה, שכל התפיות שנאמר בראש השנה יתקיימו, אנחנו נעשה כעת התרת נדרים. איך נעשה? כולנו ביחד נקרא, בסידור שנמצא בעמוד, כל אליהו, עמוד 327, צריך לומר שה... זה לא הסתיים. זה מועיל למי שנמצא פה, ולמי ששלח, מי שאשתו שלחה אותו לפה, לצורך זה. בבית זה לא ירגיל, צריך לעשות את זה. יש לנו, אבל אפשר גם מחר. כולם ביחד נקרא. שימון הרבותינו. אנחנו מבקשים על אתכם להתיר לנו, לנשינו, לבנינו, לבנותינו ולכל הנביאים לנו, כל נדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות, ולבטל לכל כללות, עלות, שמיטות, וכל דברים רעים וחלומות רעים, וכל מיני עין הרע, הן וכיוצא בהם, ברשות קודשא בריך הוא ושכינתה, ובדין של מעלה, ובדין של מטה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, אין כאן שבועות, אין כאן חרמות, אין כאן שמיטות, אין כאן עין הרע, אין כאן נדועים, אין כאן כללות, בין שכללתם אחרים, בין שאחרים כללו אתכם, בין שכללתם את עצמכם, או שתחייבת איזשהו כללה, או חרם, או קונם, או שום גזרה רעה, או חלומות רעים, או פתרונות רעים, בין שחלמתם על אחרים, או אחרים חלמו עליכם, כולם בטלים ומבוטלים. כחרס הנשבר, או דבר שבו ממש, או כשם שיסכימו ותהיו לכם בדין של מטה, כך יסכימו ותהיו לכם בדין של מעלה, וכל הקהלות וחלומות רעים, יתהפכו עליכם ועלינו לטובה ולברכה, כדכתיב, ויהפוך אדוני אלוהיך לך את הכללה לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך, וכתיב, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. יהיו לי רצון נמרי פי וגיון לבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. עכשיו אחרי שאנחנו עשינו את ההתרה הזאת, כל אחד צריך להיזהר. להיזהר שחלילה לא יגיד איזה דבר, הן, זה כמו שבועה ולאו, לאו, אותו דבר. אדם זה ייזהר, מה שהוא אומר, בלי נדר. שימו לב לזה, כדי שחלילה לא נגיע ליום ראש השנה, חלילה שיש עלינו אבון נדרים, שזה כמו שאמרנו, מפריע לתפילות, ויהי רצון
שהקדוש ברוך הוא יגזור גזרות טובות על כל עם ישראל, על כל מנהיגי ישראל, על כל חיילי צה"ל, שעם ישראל יזכה לעלות לארץ ישראל ולחזור בתשובה שלמה ויגיע לגאולה שלמה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.